תושבי המאחז נתיב האבות שבגוש עציון החלו... שבתאי, כל הזמן בתקשורת שומעים על המאחזים בלתי חוקיים. מה לא חוקי במאחז בלתי חוקי? אתה יודע מה? הכי פשוט, בוא ניסע לשם עכשיו, תראה בעיניים, תבין הכל מיד. מה בדיוק לא חוקי במאחז בלתי חוקי? תראה, רן, בשביל לבנות מקום חדש, גם בתוך ישראל, לא רק בגדה המערבית, צריך מספר תנאים כדי שהוא יהיה חוקי. קודם כל, הקצאת קרקע, אחרי זה בנייה תוכנית ויתר שלה שהיא תהיה בתוקף. צריך אישורי בנייה לכל מבנה ומבנה שנבנים. מאחז לא חוקי זה מאחז שנבנה בלי אחד התנאים או כל התנאים. אנחנו נמצאים מחוץ לקו הירוק, לא בתוך מדינת ישראל הריבונית. אנחנו יודעים שהשטח הזה הוא בעייתי בלשון המעטה. הגיוני שאם אנחנו מקימים מקום חדש, זה יהיה כי אנחנו החלטנו. אנחנו, הממשלה, הכנסת, החליטו, זה מה שנכון לישראל. המקומות האלה, האנשים שגרים פה, הם נשלחו על ידי ממשלת ישראל? לא, וזה הקטע הכי הזוי בכל הסיפור הזה. ראש ממשלה ימני, בנימין נתניהו, ב-96, מעביר החלטת ממשלה שכל התנחלות חדשה חייבת אישור ממשלתי. כל המקומות שאנחנו רואים כאן כ-100 מאחזים בגדה, קמו באופן חד צדדי על ידי המתנחלים, בלי אישור ובלי שאף אחד שלח אותם לעשות את זה. אז מי בנה את כל הבתים האלה? ערן, תכיר, כאן מאחורינו משרדי אמנה. אמנה היא קבלן הביצוע של הימין המתנחלי. היא המוציאה לפועל של כל החזון המשיחי של ארץ ישראל השלמה. היא המוח מאחורי זה, היא זה שקובעת איפה להשקיע, איפה לפתח, על איזה גבעה להשתלט. החוקים של המדינה הם אפילו לא בגדר המלצה מבחינתם, וכל מה שאנחנו רואים בשטח... אז בעצם הם כמו עמותה, כמו ששלום עכשיו הם עמותה, אנחנו נגד התנחלויות, הם בעד התנחלויות? ממש לא, מדובר פה באגודה שיתופית שנחשבת כחברה פרטית עם מטרות רווח. מי מממן את כל המפעל הבנייה הבלתי חוקית הזאת? אולי תתפלא, אבל מי שמממן את זה, זה כל אזרחי ישראל מכספי המיסים. אנחנו משלמים על הכסף שהולך לאמנה? שבתאי, תסביר לי איך זה עובד. יש נוהל תמיכות שמשרד הפנים מאפשר לרשויות בכל ישראל וגם בגדה להעביר תמיכות לכל מיני מטרות חשובות וטובות. התנאי הראשון מדבר על זה שמי שיכול לקבל את הכספים האלה זה רק ארגונים שלא למטרות רווח. אבל כבר דיברנו על זה שהאמנה הרי הם לא עמותה, הם לא ארגון ללא מטרות רווח, הם אגודה שיתופית ולכן החוק מתייחס אליה כמו חברה פרטית. נכון. התנאי השני, זה חייב להיות למטרות שמוגדרות בתקנות של נוהל התמיכות, ובנייה במאחזים לא חוקיים זה ללא ספק לא חלק מהמטרות, ואסור להעביר את הכסף הזה. אז בעצם מועצה אזורית מטה בנימין מעבירה כסף לאמנה, והאמנה בונה עם זה באופן בלתי חוקי. יכולים לבוא ולהגיד, זה כסף של התושבים פה, התושבים רוצים שיהיו מאחזים, ולכן זה בסדר שהמועצה מעבירה כסף לאמנה. כל רשות מוניציפלית אחראית על אכיפת החוק בנושא בנייה, והיא לא יכולה לפעול מחוץ לחוק. ויותר חשוב מזה, לא מדובר פה רק בכספי המיסים של תושבי בנימין. מדובר פה גם בכספי המיסים של כל אזרחי מדינת ישראל. מכיוון שמשרד הפנים מעביר סכומים עצומים לרשויות פה וגם רשויות בתוך ישראל כדי להשלים גירעונות. אז בואו רגע נסכם מה שעשינו פה היום. ראינו איך הכסף שאתה ואני וכל הציבור בישראל משלמים כמיסים עובר דרך משרד הפנים לרשויות מקומיות בגדה המערבית, והן מעבירות עשרות מיליוני שקלים בשנה בניגוד לנהלי התמיכות, בניגוד לחוק, לאמנה, ואמנה לוקחים את הכסף הזה ובונים מאחזים בלתי חוקיים בגדה המערבית. בעצם אנחנו רואים איך אידיאולוגיה פוליטית, משיחית, דתית, נתמכת על ידי הכסף של כולנו, בלי שנתנו את האישור לזה, בניגוד לחוק שממשלה ימנית חוקקה, וכל זה מתחת לאף של כולנו. את ההשתוללות הזאת חייבים להפסיק.